שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-29 בדצמבר 2009, יום שלישי, שעת אחר הצהריים, טיילת בר כוכבה וחוף גוטה. היום חלה ירידה ניכרת בטמפרטורות, מזג האוויר סגריר ומעונן, הרוח חזקה כ-13 קשרים, מערבית, דרום מערבית, וגובה הגלים התחיל לעלות, גובהם כחצי מטר ובמגמת עלייה. מחר יום רביעי ירידה נוספת בטמפרטורות, גובה הגלים יעלה במידה ניכרת, והרוח תישאר מערבית דרום מערבית כ-15 קשרים. עד כאן להפעם, יום טוב.